שתייה היא בבישול. כן, כן. וראש שלם של שום כלוף. בלי מלח. אסור להכניס טיפת מלח בשלב. זה קריטי. אחרת זה נשאר קשה. עכשיו, מבשלים את זה, זה מהר מאוד יתרכך לכם בצורה הזאת. תלוי בחומוס, אבל עד שהוא נהיה מאוד מאוד מבושל. גם זה, שלא יהיה גרגרי, שלא יהיה נגיס, אלא שיתבשל טוב. לוקחים, מסננים את החומוס עם הבצל, עם השום, מהמים, משאירים קצת גרגרים לזה. ועל חצי קילו חומוס, אני שם כוס וחצי טחינה גולמית טובה, טובה. בעיניי הטחינה הגולמית הכי טובה שיש היום בארץ זה הטחינה השומרונית, מהר ברכה. מצוינת, אפשר להשיג אותה בחנויות, מה? הר ברכה. הר ברכה. טחינה נפלאה, נפלאה. עכשיו, אני אוהב... אני חשבתי שזה ברכה. לא, כל הטחינות האלה שאתם קונים בסופר ברכה, חבל, זהו, הגמל, העז... לא, אני חשבתי שברכה זה ברכה. לא, לא, לא. הר ברכה, מה? אני קונה את זה, איך קוראים לזה, בירושלים, יש חנות שמחזיקה את זה בשוק, אבל בחנויות טבע הרבה פעמים מחזיקים אותה. טחינה יוצאת מן הכלל. או, אני קונה הרבה פעמים, בעיר העתיקה יש ליד, לא רחוק משער שכם, מקום שבית בד לטחינה. זאת אומרת, אתה בא, הוא שם את הסומסום, קולה את הסומסום, מכניס לך, ואתה מקבל טחינה חמה גולמית בצד השני. וזה נורא נחמד, הם עושים שם טחינה מסומסום רגיל, מסומסום אדום, מסומסום... אתה ראית איך הם